אוקיי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לפסטיבל הסרטים הבינלאומי ה-36 של חיפה, שמתקיים השנה אונליין. אנחנו כאן כדי לדבר איתכם על הסרט לעזוב את גן עדן, של עופר פריימן, שנמצא איתנו. שמי טל ברדה, אני במאית ומפיקת סרטים תיעודיים וחברת הנהלת פורום היוצרים. אני עובדת על סרטים וסדרות כרגע כל מיני פרויקטים, אבל אני כאן כדי לערוך את השיחה הזאת עם עופר, ואני מאוד שמחה שאתה איתנו לספר לנו על הסרט שלך. אהלן עופר. אהלן טל, מה נשמע? בסדר, איך ההתרגשות לקראת הקרנת האונליין הראשונה של הסרט שלך? אז ההתרגשות בשיאה. אמרת הקרנת אונליין, אז כמובן לפני שש שנים שהתחלתי את ממש בדיוק שש שנים שהתחלתי את הצילומים בברזיל, אגב, הרחוקה, כמובן שלא דמיינתי שהקרנת בכורה תהיה אונליין, אבל עדיין יש התרגשות גדולה, ואפילו אולי זה מאפשר ליותר אנשים נגישות. יש בזה משהו, וכמובן לסיים את הסרט, הפרויקט הבאמת גדול הזה, גם מבחינת זמן, גם מבחינת היקף, אז בטח מאוד מתרגש. אז אתה בעצם הבמאי והצלם הראשי של הסרט הזה. למי שלא צפה וככה מתלבט עם לצפות, בוא תספר לנו ככה, בלי יותר מדי ספוילרים, אבל בוא תתן לנו ככה וואן ליינר כזה שלך על מה הסרט. אוקיי, הסרט הוא על משפחה מדהימה, מהאנשים באמת הכי מדהימים שפגשתי בחיים, דבר ראשון, משפחת בגה בזרע. אב המשפחה, קליאו, חלה מגיל צעיר על להקים קהילה, לגור באיזה חווה בטבע. הרבה הרבה שנים הוא חלם על זה, נולדו לו ולאשתו אניטה 15 ילדים. כן, כן, טל, שמעת נכון, 15 ילדים. כולם, האמא, אניטה ילדה. אגב, כמעט כולם בלידות טבעיות בבית. וכל ילד שגדל ידע על החלום הזה של האבא, אבל לקח הרבה הרבה שנים להגשים אותו, אבל בסוף הוא הצליח להגשים אותו, הוא פשוט עבר עם האמא בהתחלה עם הילדים הקטנים מהעיר, הוא גר באיזה עיר אי שם בברזיל, לחווה שהוא קנה כבר הרבה שנים קודם לכן, וכל הילדים עברו לגור יחד איתו, בעצם הגשים את החלום. דרמה, ככה, מתחילה, הסיפור מקבל קצת תפנית, כשהילדים עושים מחקר שורשים על שורשים של המשפחה. אני כבר רומז פה, כן, כן, שיש קשר גם אלינו, ובעצם הגילויים בעקבות המחקר הזה מערערים פתאום את החיים בקומונה הזה שלא מזמן הוקמה. זה בעצם הטריגר ככה שמתחיל את הדרמה. יש דרמה בסרט, כן. אוקיי, אז עופר, בוא נתחיל קצת מההתחלה. איך אתה מגיע למשפחה עם השם הארוך והמורכב הזה שרק אתה יכול להגיד אותו? אבל איך באמת אתה מצליח, איך אתה מגיע? מאיפה אתה שומע על המשפחה הזאת? איך אתה מוצא את עצמך? ראיתי את הסרט, הבנתי שזה 7 שעות בערך נסיעה מסן פאולו. זה נשמע כמו חור החורים. איך אתה בכלל מגיע למשפחה הזאת? כן, זה די חור. אזור מדהים, אגב, במדינת מינס ג'רייס, מי שמכיר, מדינה שהיא לבד יותר גדולה מישראל, שם הם גרים באמת, ואת יודעת, יש כל מיני דרכים להגיע לסיפורים דוקומנטריים, אבל הסיפור הזה, שבאמת סיפור מיוחד, לא יכלתי להמציא אותו מהראש ולחפש ככה את הדמויות שמתאימות לי לסיפור, אלא פשוט אני פגשתי את אחת הדמויות בסרט שהיא פאני. פאני בעצם התחתנה עם אחד מה15 אחים. פגשתי אותה בישראל לפני שהתחתנה עם אחד האחים, ושמעתי שהיא הולכת להתחתן, ובמקרה, האמת, הפגישה הייתה דרך חברה ממש, לא, פגישה שלא הייתה מתוכננת, ואני מתחיל ככה לשמוע באמת על המשפחה הזאת. 15 ילדים, על החווה הזאת, אני רואה תמונות, אני רואה שזה אמיתי, ילדים ככה בבוץ, ואת גם אומנים. וגם יש חוץ מהילדים, יש המון נכדים, זה כאילו, סך הכל, בכמה נפשות מדובר? זה כמה עשרות שם, לא? כשאני התחלתי לצלם, היו סביב ה-30,
היום כבר יותר. נולדו גם לא מעט נכדים אל תוך העשייה של הסרט, נכדים ונכדות בעיקר, אגב, יש לומר, יש שם רוב נשי בדור ההמשך. וכן, ואז אני רואה באמת שזה, את רואה את התמונות, רואה את התמונות, יש פה סיפור, וכמו שאמרתי, יש גם קשר אלינו לישראל בסיפור הזה, וזה הדליק אותי, בעצם... הדליק אותי הסיפור בעצם הזה. בעצם מה הקשר בין החווה הנידחת הזאת לישראל? בעצם זה חלק מהגילויים המפתיעים בסרט הזה, שבהתחלה, בתור מי שצופה, מסתכלים, אומרים, אוקיי, במה ישראלי נסע לאיזה מקום חור בברזיל לתעד איזה משהו יוצא דופן, אבל גם תוך כדי מבינים שזה סיפור שקשור אלינו, לישראלים, שזה אחד הדברים המעניינים בסרט. נכון. אני חייב להגיד שבסופו של דבר, כן, שאני מסתכל עכשיו אחורה, הסיפור הזה גם סיפור מאוד אנושי, הוא לא היה חייב להיות לצורך העניין על קשור גם אלינו, בסופו של דבר, אבל כן, שאני התחלתי את הסיפור הזה, באתי בתור ישראלי שבא לעשות הסרט, כן, ששאל כל מיני שאלות שגם קשורות אלינו וליהדות שלנו גם, ולגמרי, ו... אחרי זה, עם הזמן, באמת היו הרבה תפניות מפתיעות, שאת חלקן אפשר לראות בסרט. אני חושב שהסרט הזה, יש בו כל מיני באמת גילויים, שהצופה ככה נחשף אליהם במהלך ה... לא הכל ככה פרוס לפני הצופה מתחילת הסרט, יש הרבה גילויים, כמו בסרט, כמו שצריך להיות, אני חושב. ככה זה מה שגם אני עברתי, פשוט היו הרבה התפתחויות בסיפור, והאמת... שאני חושב שמה שעובר הצופה בסרט הזה, זה גם מה שרציתי, זה קצת מה שאני עברתי. כל ההתפתחויות שהיו, כל הגילויים שהיו והדרמות, אני חושב שמה שהצופה חובר בסרט, הוא יוכל להרגיש גם העבר עליי בשש שנים האלה קצת, כן. אז בעצם, לפני שאתה, כשפנו אליי בעצם לעשות את ה-Q&A הזה, אז אחד הלינקים ככה היה, העובדה שיחד עם נועם פנחס, בעצם ביימנו והפקנו סרט שנקרא הממלכה המופלא של פאפה עלייב, שזה סרט יהודי שהוא גם כן על משפחה, לא גדולה, לא 15 ילדים, אבל זה משפחה שגרה בראשון לציון, עלו מוזיקאים מטאג'יקיסטן, ובעצם גרים באותו בית סבא וסבתא, הילדים שלהם והנכדים, וזה סרט בעצם על הממלכה של ראש המשפחה, ככה פטריארך מאוד מאוד מובהק, שקוראים לו פאפה עליי, וכשצפיתי בסרט שלך, אז כמובן יש דמיון מאוד בככה מבנה המשפחתי, הפטריארכלי הזה, שזה ראש שבט כזה שעומד בראש משפחה, שמנהל את החווה הזאת עם איזשהו ויז'ן מאוד מאוד חשוב שיש לו, וגם ההבנה הזאת שהוא בסופו של דבר מחליט, ומי ש... לא מתאים לו הדרך הזאת, לא בטוח יכול לחיות בתוך הסיטואציה הזאת. אז מעניין אותי לשמוע ממך, קודם כל, מה הדבר שהכי דחף אותך כאילו לעשות את הסרט הזה, ובאיזה מקום אתה ברמה האישית התחברת למה שקורה שם? דבר ראשון, אני אתחיל ואמר שאמרתי לך בשיחה המקדימה שלנו היום, שצפיתי בסרט שלך, בזמן העשייה של הסרט שלי עוד, ולא אכלתי כמובן שלא לחשוב ככה על הקשר בין... שני הסיפורים, שני הסרטים. באמת, האבא שם הוא דמות, אבא בסרט, אני מדבר עכשיו על הסרט שלי, קליאו, הוא דמות מאוד מורכבת, אני חושב, כאילו, אני חושב שגם הצופה מרגיש את זה במהלך הסרט, כאילו, יש בו גם את ה, באמת הצדדים שאתה אוהב אותו, ואת הצדדים גם היותר קשים. ואני לא נחשפתי לזה, אני חייב להגיד על ההתחלה. כשהגעתי לשם, באתי באמת, כמו שאמרתי לך, מתוך הקשר הישראלי, קשר היהודי, הסיפור הזה, אבל איך שאתה פוגש את הבן אדם הזה, אתה לא יכול שלא להרגיש את באמת את העוצמה ואת הקריזמטיות שלו. ותקשיבי, זה בן אדם שמעורר השראה מהבחינה של חלם באמת, מגיל 19 או משהו כזה, את הדבר הזה, את הקהילה הזאת, כשאת מגיעה לשם, את לא יכולה שלא להרגיש את הקסם שבמקום, לא רק בגלל הטבע, אני מדבר על האנשים, באמת, זה קהילה, זה קומונה, שהיא בעצם משפחה, אבל גם שכן הצטרפו אליה, כן, התחתנו,
חתנים, קלות. כן, אבל עדיין זה הכל אותה משפחה. נכון, כן. זאת אומרת, זה קומונה שהיא משפחה, ובעצם לא ויתר על החלום הזה, על הרצון הזה, במשך כל כך הרבה שנים. אז זה באמת מעורר השראה. יותר מאוחר בסיפור, כשהיו באמת התפתחויות ודרמות, ובוא נגיד שהאידיליה הזאת, שבהתחלה גם אני נחשפתי אליה, וגם הצופה בסרט, היא מסדקת, כמו... כמו כל דבר טוב, כמו בחיים, כן? שום דבר לא מושלם. הסרט נקרא לעזוב את גן עדן, לא סתם, מבחינתי זה, יש לזה משמעות די עמוקה. לא רק עזיבה של מקום, גם עזיבה אולי של איזו תחושה כזאת. ובאמת, האב הפטריארכלי הזה, בוא נגיד, הדומיננטי, כן, יש מחיר שמשלמים בכלל על הגור בצורה כזאת של קומונה. אנחנו מכירים כמובן מאצלנו את הקיבוצים, יש גם אנלוגיה לזה בסיפור שלי, סיפור שלהם יותר נכון. זהו, זה משהו לשאלתך, זה משהו ככה שנחשפתי לה עם הסיפור. בסופו של דבר, הסרט באמת, התפנית הגדולה שהוא קיבל, באמת הלכה לכיוון הזה באמת, שקשורה מאוד לדמות של האבא ול... שליטה שלו ולחיים, המחיר של חיים גם במקום כזה. חיים... כן, מה בעצם המחיר שמצד אחד אתה חי בתוך משפחה ובקהילה, שזה משהו שהוא מאוד חסר להרבה אנשים היום בעולם המודרני, שרוב הזמן אנחנו נמצאים לבד, ובעצם אבל המחיר של להיות חלק מקומונה כזאת היא מצריכה איזשהו ויתור, שחלק מהדמויות שלך בסרט מסכימות לעשות וחלק לא. מה שמעניין אותי להבין, ואני חושבת שגם הצופים שואלים את עצמם, גם מי שעושה סרטים, ובכלל זה שאיך בכלל ניגשים לסיפור כזה, שאתה מגיע לסיטואציה כזאת, שיש לך בעצם מספר מאוד מאוד גדול של דמויות, איך בעצם מחליטים עם איזה דמות הולכים. כמובן שיש את האבא, אז אני מניחה שהוא ממנו הייתה יציאה שלך אולי לדרך, למרות שאתה אומר שדווקא מישהי שהתפתנה עם אחד הילדים, אבל איך מתמודדים גם במהלך הצילומים? מתי בעצם הבנת עם איזה דמויות אתה הולך, וגם אחר כך בעריכה, איך זה עובד בעצם, כי אתה לא עכשיו עוקב אחרי דמות אחת או שתיים, יש פה מעל 15 ילדים, פלוס הורים, פלוס נכדים, כאילו יש פה המון המון ציפורים. כן, זה באמת שאלה טובה. את יודעת, בכל סרט, אני לא צריך להגיד לך, את באמת צריכה לבחור במה את מתמקדת, לא רק בדמויות, גם באיזה קו באמת ככה, פחות או יותר מסוים, ופה יש לך 15 ילדים ועוד דמויות, ובאמת, וכל אחד הוא סרט, וכל אחד הוא עולם ממלואו. ואני יכול להגיד לך שבאמת הרבה חומרים גם, ודמויות שחשבתי שאולי יהיה להם מקום בסרט, עד איזשהו שלב גם אמרתי שאולי גם זה יהיה סדרה, עדיין, המשפחה הזאת, אגב, זה אפשר לעשות עליהם סדרה עוד לאורך שנים, אבל אני די מהר מאוד הבנתי מי האנשים שבאמת מעניינים יותר, שגם מבחינת המצלמה, אבל לא רק, גם מבחינת הקשר שלהם לסיפור, הקשר שלהם יותר לכל הנושא הישראלי שיש בסרט, היהודי. עשיתי גם כל מיני ניסיונות, במיוחד בנסיעה הראשונה והשנייה, לבדוק ככה, ניסיונות עם המצלמה, ובעיקר בלי המצלמה, לראות באמת, ושאלתי את עצמי, מי הם הדמויות האלה? בסופו של דבר, חוץ מאבא כמובן, וגם האמא יש לומר, סך הכל יש שם עוד ארבעה אחים מתוך ה-15, שבהם התמקדתי, שגם רואים בסרט חלקם יותר, חלקם פחות את התפתחות שהם עוברים עם הזמן, ואיך עושים את זה, שאלת, יודעת, אין איזה נוסחה, זה פשוט באמת... הרבה בדיקות. בדיקות היה לך לא מעט זמן לצלם שם, אני מניחה. כי כשמגיעים זכות, מגיעים ובעצם אתה נמצא שם, שזה עוד שאלה שכאילו, כמה בעצם נסיעות לשם היו לך למקום הזה, ובאיזה שלב גם הסחת, בהתחלה נסעת פשוט... במימון אישי, כאילו זה סיפור שצריך לקחת על הרבה סיכון בשבילו, ככה זה נשמע לי. כן, זה נכון. אז לשאלתך הראשונה, השנייה, לגבי המימון, אני פשוט, ששמעתי על הסיפור,
די מהר מאוד מצאתי את עצמי בברזיל, לא היה זמן, לא למימון, ולא אפילו לתמיכה של פיתוח, מה שנקרא, שזה כמה גרושים ככה, את יודעת, להתחיל לפתח תסריט וצילומים ראשונים, זה נסיעה לברזיל, זה כבר הטיסה ורק ההוצאות הראשונות, זה $2,000 ככה בלי לזה. מה שיותר היה קל לי אולי קצת, שאני גם צלם, כן? וגם, האמת, הרבה דברים, גם לפרנסתי אני מתעסק ביום-יום ביצירת סרטים, אז אני, יש לי גם ציוד שלי וגם יכולות אישיות, גם בתחום הסאונד, אז היה לי יותר קל פשוט לקחת את הדברים שלי ואותי ולנסוע לשם. יש לי גם קשר ברזילאי שלא קשור קצת לסרט, אני אשתי, היא אמנם נולדה בארץ, אבל ההורים שלה הם ברזילאים, אורגינל, עלו מברזיל, דעת בעלייה בשנות ה-60, עם מבטא ככה, שניהם, אז היה לי שם תמיד גם נחיתה רכה, דוד של אשתי שם קיבל אותי, וזה, אז מהבחינה הזאת, ואחרי זה כמובן, כמו כל סרט, כן, הגשתי, ובסופו של דבר, יס דוקו, ערוץ יס דוקו היו הראשונים, אני חייב להגיד, לא בהגשה הראשונה, שהייתה באמת פחות עוד ראשונית, דווקא הגשה שנייה, היו הראשונים באמת לזהות ולתמוך, אחרי זה יותר מאוחר הצטרפו גם קרן גשר, יחד עם בית אביחי, שיש להם מיזם משותף לסיפורים שקשורים לתחום היהודי, עוד לפני כן גם קרן רבינוביץ' שעזרה בפיתוח, אבל באמת זה לקח הרבה מאוד זמן, פשוט אני, בטח אחרי שהגעתי לשם, אני אימנתי בזה, זה פשוט עד עכשיו, עד הרגע הזה, זה משהו שחזק ממני, כאילו, אני פשוט עושה את זה. אני פשוט עושה את זה. כן, מאוד מאוד מורגש שהיית שם הרבה, ומאוד מאוד מורגש, כאילו, מבחינת הצילום והכל, שהרגישו, הדמויות הרגישו מאוד נוח עם הצילום שלך, וזה הרגיש שאתה ממש חלק מהרגעים האינטימיים שלהם, במיוחד תוך כדי הסרט, בלי באמת לספר יותר מדי, אבל באמת התחושה היא שבאמת ההיכרות מאוד מאוד מעמיקה, גם מבחינת הקונפליקטים שמעיזים להגיד לך דברים שלא מעיזים להגיד לאבא של המשפחה, לראש השבט. אז זה מאוד מאוד מורגש. וזה מעורר אצלי גם את השאלה הזאת בעצם, עד כמה הנוכחות של המצלמה שלך השפיעה על הדמויות, גם בקבלת החלטות שלהם, או בכל דבר, אתה מרגיש שהייתה לזה השפעה, שידעו שבעצם אתה מתעד אותם בתהליכים המאוד מאוד מיוחדים שהם עברו? אני התחלתי ואמרתי שבאמת זה אנשים, לא יודע, אמרתי הכי, אבל זה אנשים הכי מיוחדים שפגשתי בחיים, זה אנשים של אמת. המצלמה, לא אגיד לך שכולם הרגישו נוח איתה, ואולי קצת היו פחות טבעיים, אבל באמת זה אנשים ש... וזה מתחיל מאבא, באמת, מהחינוך שלו גם שהוא נתן לילדים, הם באים ואומרים את האמת שלהם, ואפילו הרבה פעמים אמרו לי תודה, יכול להגיד לך שאחרי סצנה ככה רגשית מאוד, שהיא בסרט עם האמא, אם את זוכרת, היא אמרה לי אפילו תודה, אני ממש שמחה שאתה עושה את הסרט הזה, שאתה שואל את השאלות האלה, שאלתי אותם שאלות שלקח לי זמן חלקם לשאול אותם ולגעת במקומות האלה, אבל הם פשוט... פשוט זה גם, אני חייב להגיד, זה גם הם, זה גם הקשר שיצרנו, כן? זה שילוב של זה, והעובדה גם שבאתי לשם, לא בתור, אוקיי, אני בא ועושה סרט, ואתה יודע, צוות כמו צוות, לא יודע מה, טלוויזיה כזה, שבא ככה להגיע ולצאת עם... כן, הכניסו אותך להיות חלק מהקומונה שלהם בעצם באיזושהי דרך, לא? כאילו היה הרבה אמון בך, ככה זה מרגיש. כן, אני לא יודע מה קורה עם בן אדם אחר, אבל... אבל כן, אני לא עניתי לך קודם על השאלה, אני הייתי שם בברזיל בשביל הצילומים 5 פעמים, כמעט 6 אם לא הייתה קורונה, תכננתי ככה לאיזה נסיונת אחרונה, שבסוף, בסדר, יש סרט גם בלעדיה, וחוץ מזה צילומים בישראל, ובעוד מקומות, כמו שראית בסרט, ובאמת כבר מההתחלה נוצר קשר, אני הרבה פעמים... תודעת, לא ידעתי אם עכשיו אני עם המצלמה, תודעת, אם להניח אותה בצד ופשוט להיות בסיטואציה, לרגוד איתם ולצחוק איתם, ובאמת, יש אפילו דברים אולי שפה ושם פספסתי, כי אמרתי, אני לא רוצה עכשיו לצלם, אני רוצה להיות פה. זה באמת היה כל הזמן להיות רגע עם הכובע של הבמאי, ורגע אחרי זה עם הכובע ככה של, של החבר, כן? של, פשוט להיות שם. אני כל פעם שבאתי, באתי למשהו כמו 2-3 להיות שם,
וכמובן, אתה לא מצלם מבוקר ועד הערב, הייתי איתם ונסעתי איתם גם מסביב שם לעוד חוות שם באזור, אפילו באחת הפעמים עשיתי גם טיול שלא קשור לצילומים, שאחד האחים הצטרף, עוד הרבה אנשים ככה שדרכם הכרתי, כלומר, זה באמת שילוב כזה של חברות יחד עם היצירה, והם פשוט באמת, עד עכשיו אני יכול להגיד לך שאני צריך עוד ככה עד הרגע האחרון כל מיני עזרה וכל מיני דברים, והם כולם מתגייסים, תודה. והם צפו בסרט, כלומר, הם יודעים מה הולך להיות, מה הם הולכים לראות על המסך, מה נאמר אחד כלפי על השני, שהאידיליה הזאת בעצם נשברת, הם מודעים לכל הדבר הזה? אז הם לא צפו עדיין בסרט, הם היו אמורים, וזה קצת התעכב, הם יצפו בזה ממש ביום הקרובים, לפני הפסטיבל, אני לא מסוגל שהם לא יראו את הסרט. אבל גם, אתה לא יכול להיות איתם, אתה בעצם שולח להם את הסרט לצפות, נכון? כן, מה שאני... אני לא יכול להיות, אבל כן, אבל הם יצפו בסרט. אני זוכרת שאני שקשקתי ברגע הזה שהייתי צריכה להראות למשפחת עליי את הסרט, אני התחבאתי מאחורה במטבח עם אנשים, חיפשתי איפה הדלת כדי לברוח ברגעים הלא פשוטים, אבל אני כן חושבת מתחושת בטן שלי, כאילו, וזה מה שהרגשתי גם שאנחנו צילמנו, שכשבאמת מגיעים לרמת אמון כזאת עם הדמויות, שזה מאוד מאוד חשוב בסרט יהודי, במיוחד סרט שהוא מלווה ורוצה באמת להביא את העומק של הדמויות ואת הקונפליקטים, ובאמת לתת להם מקום בעצם לחשוף את זה לצופים, אבל שגם בסיטואציות שהן לא פשוטות, אם בסופו של עניין הסרט שלך מייצג את המציאות של המשפחה הזאת, אז גם אם זה לא קל לפעמים לראות את זה על המסך, אבל בסופו של עניין, אם זה הסיפור האמיתי, אז תהיה להם את הערכה הזאת אליך ואת ההבנה הזאת של וואלה, באמת, אופר, תיעדת את הסיפור שלנו. לא תמיד קל לראות אותו, זה לא רק דברים שמחים, זה אולי לא מה שתכננו, אבל זה בעצם הסיפור שלנו. אז אני מקווה בשבילך שזה מה שיהיה, אבל זה כן מרגיש שכאילו בילית שם מספיק זמן איתם. למרות שאני חייבת להגיד שכאילו בסיטואציות האלה, מה אתה בעצם עושה כשאתה יודע שספציפית דברים קוראים, ואתה נגיד נמצא בישראל והם בברזיל? כאילו, איך התמודדת עם רגעים שבמציאות אנחנו יודעים שזה מה שקורה בחיים עצמם? האם היו רגעים שידעת שאתה חייב להיות שם, או שהנוכחות שלך או המצלמה, ולא יכולת, אז מה עשית? כן, היו הרבה התפתחויות. אני יכול להגיד לך שככה ממש, היה איזה דברים שקרו בזה אחר זה, אני מקבל טלפון, ואיזה שבוע אחרי זה עוד משהו, ואני, וואו, איך אני עכשיו, מה אני עושה עכשיו עם הסיפור? פשוט הוא שינה תפנית לגמרי, ורואים את זה בסרט, נכון? ומה אני עושה עם זה, ו... היו מעדכנים אותך תוך כדי? כן, כן, ולא רק בגלל הסרט, כאילו, אלא מתוך באמת הקשר שנוצר, מתוך באמת חבר על כל הדברים שקרו, וחלקם באמת גרמו לי לנסוע, חלקם דברים שקרו גרמו לי פשוט בעקבותם נסעתי, לא מיד, אבל אחרי התארגנות כלשהי, כן, נסעתי, ואז אתה באמת... גם אם לא היית בדיוק ב, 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 ברגע הזה שהדבר הזה קרה, אז אני מגיע לשם, ואז אני חושב, רגע, איך אני תוקף את זה עכשיו. אגב, כמובן שכמו שאת יודעת, לפני צילומים עושים הכנה מקדימה ומתכננים וסצנות וכו', אבל רק כשהגעתי לשם גיליתי באמת מה קורה, רק כשאני מדבר עם האנשים, והרבה דברים שצילמתי באמת, זה לא חשבתי בכלל שלפני הנסיעה שאני אצלם, והם פשוט קרו, הבנתי שכדאי לצלם אותם. זהו, ולגבי להראות להם את הסרט, אני באמת יכול להגיד שבאמת זה לא קל, כי את יודעת, הסרט גם מתעד שם איזה קרע במשפחה, לא קטן בכלל, שהוא עד היום קיים, ואני לא באתי בסרט הזה, וזה אפשרי בכל סרט, גם בסרט הזה, להוכיח איזה משהו, כן? זה לא סרט שבא כזה, לא יודע, איזה אג'נדה מסוימת להראות שהבן אדם הזה הוא כזה, או מי צודק, או מי טועה. יש שם צדדים, את יודעת, שהייתי יכול לבחור, בוא נגיד. באמת, הלכתי על הקטע יותר אנושי, אני חושב. כי רציתי גם שהסרט הזה ייגע בכמה שיותר אנשים. לאו דווקא, אגב, ישראלים, יהודים, כל בן אדם שיצא בסרט. והקטע הזה אני מקווה ואני מאמין, עוד כמה ימים אני אספר לך, שבאמת... הם הרגישו את זה באמת, שזה בא, כי אני מאמין שחלק מה...
סצנות לא אליהם קלות לצפות, זה פתאום דברים שהם שכחו בכלל, וזכו בכלל אולי שהם הצטלמו, והם אמרו, אבל באמת, אני חושב שבאתי באמת מתוך אהבה, אז אני עכשיו הרבה יותר שלם עם, נגיד, מה שהייתי לפני כמה חודשים, שעוד לא ידעתי מה היה התוצר הסופי. ותגיד, חלק מהדמויות, יש משהו ככה מפתיע שאתה כן רוצה לספר גם למי שעוד לא ראה את הסרט, שאתה איזשהו רגע מאוד מאוד מפתיע מבחינתך בסרט שקורה? דבר ראשון, אני מתנצל בפני הצופים, כן, אני ככה כל הזמן טיפה כזה מאורפל, כי אני יודע שהשיחה שלנו תעלה עוד לפני ההקרנה. אז זה ככה, אתה יודע, לא רוצה להרוס לאנשים פשוט, כי יש באמת כל מיני גילויים שאני חושב שהם פשוט, זה עושה את הצפייה יותר מעניינת, אז אני ככה קצת מערפל, מתנצל. וואו, מה אמרנו? איזה רגע... איזה רגע כזה מפתיע מבחינתך שאתה מבין שאתה נמצא שם, שמשהו... שאתה מבין למה בעצם באת, שכאילו, שאתה מבין שיש לך פה דרמה אמיתית, שיש איזשהו קונפליקט גדול, שיש איזה... כן. אני חושב שאחרי הפיצוץ שהיה שם, בתוך המשפחה, שהגעתי לשם, ו... אני חושב שכן, שהרגשתי שיש לי פה גם אולי איזשהו תפקיד. עד היום, אגב, אני מקווה שהסרט הזה יעזור קצת לאחות שם את השברים בתוך המשפחה. וזה אולי... הם גרים עדיין שם? המשפחה גרה עדיין בחווה? אתה רוצה שאני אספר לך את זה? זה נעשה ספוילרים? זה אולי... אוקיי. טוב. נכון, בסדר. אז אנחנו לא נעשה את הספוילרים האלה. אבל, אז אני לא אשאל אותך שאלה על הקהילה שם, אבל בסדר, אנחנו לא ניכנס לזה, מי שרוצה אחר כך יוכל לקבל עוד אינפורמציה מאופר. כן, חשוב לי להגיד, וכאילו, יש לנו עוד מעט אנחנו צריכים לסיים, אז בואו נחשוב אם יש עוד איזה משהו שאתה רוצה לספר לקהל, או לשתף מהחוויה האישית שלך, בהקשר של העשייה הזאת, באתגרים, או... בדברים שגילית על עצמך, אם יש לך איזה משהו נוסף. כן. באמת, כמה אנשים בודדים שצפו באיזו גרסה מתקדמת של הסרט, אני באמת ראיתי שלפחות בהם סרט עבד עליהם ונגע בהם. עוד פעם, זה לא סרט שבא ככה ללמד איזה משהו, להוכיח איזה משהו, זה משהו שבאמת אני מקווה שיגרום לאנשים קצת לחשוב על עצמם. אישית, יכול להגיד את הדבר הכי גדול, מהמסע שאני עברתי, אולי זה יישמע קצת, אתה יודעת, הגעתי למקום באמת שהוא, לא סתם יש את המילה גן עדן, לעזוב את גן עדן, באמת מקום שיש בו גן עדן גם של טבע, וגם של, בעיקר של אנשים מדהימים, ושל קהילה כזאת עוטפת, ולמרות הכל, ולמרות להגיע לגן עדן הזה, טלטל אותי, באמת, גרם לי, ממש לשים את החיים שלי מול החיים שלהם שם בחווה, ולהגיד איפה אני מול זה. פתאום לא להרגיש בטוח בהרבה דברים בחיים שלי. אני יכול להגיד שהיום, בעקבות המסע הזה, בעקבות הסרט, בעקבות גם הדברים שאפשר לראות בסיפור עצמו, אני דווקא הרבה יותר שלם, איפה שאני נמצא, עם איפה שאני גר, בטח הכי הרבה עם המשפחה שלי. וגם ביני לבין עצמי, ככה משהו קצת יותר שלם. על הבחירות שלי, גם על דברים שחסרים. כי אני יכול להגיד רק משהו אחד, הנה אני אגיד ספוילר. אין דבר כזה גן עדן עלי אדמות, זה מה שהבנתי. מעולה, כן, זה באמת, באמת מה שאתה אומר גורם לי ככה לחשוב בכלל על התפקיד של קולנוע תיעודי ועל כמה שלפעמים אנחנו... מגיעים למקומות כל כך רחוקים, כביכול, כל כך רחוקים מאיתנו פיזית, או מבחינת הסיפור שאנחנו הולכים לתעד, משהו שהוא מצד אחד כל כך לא קשור למקום שלנו, ולפעמים אנחנו מגיעים לקצה העולם, אצלך זה ממש תרתי משמע קצה העולם, בשביל לחזור חזרה לעצמנו. וזה היופי בסרטים, וזה היופי גם, שאני חושבת שהסרט שלך מביא את המקום הזה ש... הסרט מתחיל, ואוקיי, אני מרגישה שאני באיזה ג'ונגל באמזונס, ואני מתחילה לשאול את עצמי, רגע, מה קורה?
לאט לאט שהסרט מתפתח, הוא בעצם קודם כל ברמה של הזהות, גם הדתית וגם בכלל, זה משהו שאוקיי, יש פה אנשים שדומים לי, שנמצאים בקצה השני של העולם, אבל גם ברמה המשפחתית והאישית יותר, שבעצם כאילו בסופו של עניין אנחנו נורא דומים אחד לשני, כולנו ככה משוועים לדברים מאוד מאוד דומים, הרצון שלנו שתהיה לנו זהות נפרדת מהמשפחה שלנו, ומצד שני הרצון להיות קרובים למשפחה, וככה זה קונפליקט שאני חושבת שהוא באמת הוא מאוד מאוד אוניברסלי, וככה ממקום שהוא הג'ונגל הזה בברזיל, פתאום הופך להיות משהו שהוא מרגיש הכי קרוב לבית, שזה לכל אחד מאיתנו, איפה הבית שלנו נמצא, בתוך עצמנו ובכלל, אז זה דבר שהוא נורא נורא חשוב, ואני חושבת שהסרט שלך והקולנוע בכלל, אם הוא מצליח לעשות דבר כזה, אז זה דבר מאוד משמעותי. ריגשת אותי עכשיו, באמת, אני אומר אמיתי, כי באמת, באמת זה, מה שאמרת, פשוט ככה, ממש ככה. יופי, אז אנחנו צריכים לסיים ככה, רומזים לנו שאנחנו הגענו לחצי שעה, אז קודם כל, אני ממליצה לכולם שצופים ככה בשיחה הזאת שלנו, קחו שעה וחצי, תחשיכו את החדר, כמו בתנאי קולנוע אמיתיים, טלפונים בצד, ככה לתת כבוד לסרטים ולעשייה של היוצרי המדהימים פה בארץ, ובאמת תצפו בסרט הזה שמצד אחד נוסע רחוק וחוזר כל כך קרוב הביתה. זהו, תודה רבה לכם, ותודה לך עופר, ותודה לפסטיבל, ושיהיה אחלה פסטיבל לכולנו. תודה רבה. ביי ביי.